חבר הכנסת אמיר אוחנה, חבר ועדת החוץ והביטחון, הליכוד, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אתם בוועדת החוץ והביטחון ידעתם משהו? כי לא כל דבר מגיע לוועדה, בוודאי לא עניינים סופר רגישים. אני חושב שהוועדה לא ידעה, אבל ועדת המשנה שאני חבר בה, ועדת המשנה למודיעין ושירותים חשאיים, כן ידעה, ועקבנו מקרוב אחר הנושא. עקבתם מקרוב, זה אומר מה? זה אומר ידענו. כן, ידענו את מה שצהל יודע, ידענו על ההיערכות, ידענו על ההישג המודיעיני, הטכנולוגי, המבצעי האדיר שנחשף הבוקר, וידענו על המכה הקשה, הצפויה לחיזבאללה. זאת אומרת? שמתעורר מבחינתו לבוקר רע מאוד. כי פתאום נכס מאוד משמעותי מבחינתו למבצע הבא הולך ונמוג בדקות האלה. נכס מאוד מאוד משמעותי שהיה מבחינתם אסטרטגי. לא פחות מזה. וכשליברמן התפטר, אתה הבנת מה קורה? כשראש הממשלה אמר באותו תדרוך מיוחד שעשה שמדובר במהלך חסר אחריות? אני אכן חושב שלזה אין תקדים. שר ביטחון במדינת ישראל, שבתקופה כל כך רגישה מבחינה ביטחונית, מתפטר ונותן תמונת ניצחון לאויבינו, זה דבר שעוד לא ראיתי. אני חושב שהוא עשה טעות בכל היבט שהוא גם בהיבט הפוליטי הציני הקר. הרי מה הוא חשב? הוא הריח בחירות, הוא אמר אני אצא החוצה, אני אצטייר כקינג קונג, אני הגיבור שמרסנים אותי ולא נותנים לי לעשות. אתה יודע מה בעיניי יותר חמור? יותר חמור שכוונת המכוון הייתה אני אתפטר, בעקבותיי כנראה ילכו נוספים, הממשלה הזאת טיפול, וצריך להבין שאם הממשלה הזאת חלילה הייתה נופלת, יכול מאוד להיות שהמבצע הזה בצפון, שהוא סופר חשוב, לא היה יוצא לפועל. אני רוצה להאמין שהוא היה יוצא לפועל בכל מקרה. מה שכן היה כנראה קורה, היו אומרים שנתניהו עשה זאת למען בחירות, כי אנחנו מכירים את הצד השני והטיעונים שלו. לשמחתי, האדם האחרון שחושב על בחירות, כשזה נוגע לביטחון המדינה, אלא הוא עושה את השיקולים הנכונים, המבצעיים, מבלי קשר לדעת הקהל, גם לפעמים שזה נגד דעת הקהל, כי הקהל לא יודע הכל, ונתניהו. מצד שני כותב נועם אמיר שהיה כאן בתחילת השעה, ואני מאוד מעריך את דעתו, שהתירוץ הזה שלא לפגוע בחמאס קשה, הוא תירוץ שאי אפשר לתלות אותו במבצע, כלומר אפשר לתת מכה חזקה לחמאס לפני כמה שבועות, ולטפל גם באיום הצפוני אחר כך. מה אתה אומר על זה? גם מדיניותו של ראש הממשלה בהקשר החמאסי עזתי תעמוד למבחן, והמבחן יהיה מבחן הבוחר ומבחן ההיסטוריה. כשההיסטוריה תשפוט, אני חושב שנדע הרבה יותר מה שאנחנו יודעים היום. אוקיי, אמיר אוחנה, חבר הכנסת, חבר ועדת החוץ והביטחון, תודה רבה ויום טוב. תודה שרון, יום טוב. טוב, חג שמח, כן, הוא הוסיף חג חנוכה שמח לפני שהוא נפרד.